ממש התפללתי ואמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, אני רוצה להיות שותף שלך. כל חודש, בראשון לחודש, 1% של הכנסות, לא של הרווחים, 1% של הכנסות, אני נותן לאיזה צדקה ממש בעזור. ואז אתה שותף. אז אם אני נופל, אתה גם נופל. שימי, מה היה המניע שלכם לעבור מארצות הברית לישראל, לרמת הגולן? מה גרם לכם? כל פעם שאשתי הגיעה לארץ לאיזה טיול משפחתי, הם הגיעו לרמת הגולן והיא ממש אהב את רמת הגולן. ומתי שהחלטנו שזה הזמן לעשות עלייה, בחרנו על רמת הגולן. אז מאיפה הבאת את הרעיון של פוטראק בסגנון אמריקאי? אז קודם כל רצינו לפתוח מסעדה, לא היה מקום לפתוח מסעדות, אז החלטנו, טוב, אנחנו מכירים מארצות הברית את הרעיון של פוטראקים, שיש בכל הכבישים אוכל ברמה מאוד גבוהה, אז אמרנו, טוב, בואו ננסה להביא פוטראק, קונספט כזה לארץ, שאז לא היה. זאת אומרת, הבאתם את המסעדה לרחוב, לכביש. כן, זה הרעיון שראינו כל הזמן בארצות הברית, ואמרנו, טוב, סוף סוף תעשה משהו כזה בארץ. אז לא היה. היה גזלנים. כן, היה גזלנים, לא היה פוטראקים בשיטה אמריקאית. אז התחלנו עם זה, מכרנו סושי, היה עוד דברים בתפריט, כי הפוטראק שלקחתי זה היה בעבר של קופיקס. לקחתי פוטראק בהתחלה בשכירות, כי לא היה כסף לבנות פוטראק שלי. אז היה כל המכונות שהיה לחברת קופיקס, היה עדיין תוך הפוטראק, אז היה לי מגוון של אייסים, קרחים, ופל בלגי ודברים כזה. וסושי, אם מסתכלים מהצד, איך סושי עובד עם אייסים, לא ברור. ממש לא. אבל ברוך השם הצלחנו, היה הרבה ילדים שהגיעו כל הזמן בשביל האייסים, אייסים איכותיים, והמבוגרים בשביל הסושי, והיה עסק, אוקיי? והיה הרבה בקשות לבשר. אז אמרתי, טוב, לא היה עדיין מקום שהיה אפשרי לקחת בשכירות. מסעדה. אז אמרתי, טוב, אני אקח עוד פוטראק, אני אבנה עוד פוטראק. שמתי את זה צמוד לפוטראק החלבי, וזה היה הפוטראק הבשרי. המבורגרים וצ'יפס. אז הגיע אליי מישהו שיש לו מתחם באבני איתן, חן אלל. יש לו איזה מתחם בכניסה, בצד של אבני איתן. שהיה איזה מבנה שמה, והוא הציע לי לקחת את המבנה, כי יש מלא תיירות שעוברים שמה, תפתח משהו דומה למה שיש לי בחיספין. אז עברתי שמה, ראיתי מלא אוטובוסים שמה כל הזמן, אז אמרתי, טוב, זה זהב, אוקיי? לקחתי את המקום, לקחתי את זה, שיפצתי את המקום, לקחתי הלוואה מהבנק, גם שמתי כסף שלי, ובנינו. למזלי, ממש חודש אחר שפתחנו, היה איזו זרימה בנחל אל-על, שהם סגרו את הנחל. פתאום בבת אחת, אין תיירות, אין בכלל, אין שום דבר. הלכתי ליועצים שלי, כולם אמרו, תעשה פשיטת רגל, לך הביתה, תמצא איזה עבודה, וזהו. אז היה לי כבר חוב למע"מ 60,000 שקל, אוקיי? היה לי חוב, היה לי חוב לבנק 100,000 שקל. אז לא היה אופשן לזכור. אז אמרתי, טוב, אני אנסה דבר אחד לפני שסוגרים. אז ממש התפללתי, ואמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, אני רוצה להיות שותף שלך. כל חודש, בראשון לחודש, 1% של הכנסות, לא של הרווחים, 1% של הכנסות, אני נותן לאיזה צדקה ממש בעזור. חזק. כן. ואז אתה שותף. אז אם אני נופל, אתה גם נופל, ביחד איתי. אבל אם, אוקיי? ממש שבוע אחרי זה, אחרי שהתחלתי את זה, כולם חשבו שאני משוגע, גם היועצים שלי, גם הרב שדיברתי איתו ואמרתי שזה מה שאני אתחיל לעשות, הוא אמר, אוקיי, אתה רוצה להיות טיפה משוגע, תעשה את זה,
תנסה את זה לחודש, תראה אם עם המצב, יש שינוי למצב. קיבלתי טלפון שבוע אחרי זה מערוץ 11, כאן 11, אז לא הכרתי אפילו מי זה, אוקיי? והם אמרו, שמעתי שיש לך פודטראק ברמת הגולן, אתה מהראשונים שיש כאן בארץ, אנחנו רוצים, ועשית עלייה, אנחנו רוצים לעשות איזה סרטון עלייה שלך. מעניין אותך? אמרתי בשמחה, תבוא. הם הגיעו כמו שאתם הגיעו, הסרטון שהם עלו קיבל רק בפייסבוק, ואפשר לראות את זה, רק בפייסבוק יותר מ500,000 אנשים שראו את זה, וביוטיוב גם תוך יום 50,000 פלוס. פתאום אני יושב שם, אני לא יודע מה קרה כאן, פתאום יש לי תור של אנשים, מגיעים מכל הארץ, והמנהלים של קבוצות, אני יכול להגיע, אני רוצה לתת להם חיזוק, וברוך השם, ממש תוך חצי שנה, שילמנו כל החובות שלנו, הגענו למצב כלכלי בסדר עוד פעם. בדקה ששמעתי על האירוע שהיה ב7 לאוקטובר, אז הטלפון הראשון שעשיתי, ממש במוצ"ש חג, התקשרתי וקיבלתי אישור שאנחנו יכולים להפוך את כל העסק שלנו למען החיילים. אז רצית לתת בחינם. העיקר זה לתת, ידעתי שאין מה לעשות בתחום מסעדנות לכמה חודשים הבאים, לפחות. יודעים, יש מלחמה, אין מה לעשות. אז רציתי, מה כן, יש לנו צוות ממש ברמה גבוהה, גפן הוא מישלן שף, טוד, השף הראשי של החברה, כולם ברמה גבוהים. אז מה אפשר לעשות בזמן מלחמה שנותן משהו? אני לא עשיתי צבא, אבל לפחות אנחנו יכולים לתת משהו למדינה שלנו. אז זה היה, התחלנו לתת הרבה... אז בעצם התחלת ללכת למקומות של חיילים ופשוט להוציא אוכל? כן, לקחנו את הפודטראק שלנו, והכנו הרבה אוכל כאן במטבח הגדול שהיה לנו, והתחלנו להכין אוכל, ויצאנו לדרך, חילקנו, ניסינו גם לגייס כסף, אבל הגיע למצב שחילקנו הרבה יותר ממה שגייסנו, וזה מה שעשינו לכל התקופה שממש לא היה לקוחות. עכשיו אתה נותן. כן? מנג'ארי היה לו צריך להיכנס גם כסף, מה קורה? מה קרה? אז מה שלמדתי, ולמדתי את זה הרבה פעמים בחיים, נותנים, מקבלים. אז הדבר הראשון, אני מחפש איך אני יכול לתת. ונותנים, יודעים 100% שבסוף יקבל מה שאני צריך. אז יש לך פודטראקים, יש לך פיצריה, יש לך את המקום הזה, הפסגה, יש את מודיעין שהולך להיפתח, יש את החלומות המשוגעים שיש לך, מה מייחד את כל העולם הזה? מה שהכי חשוב בשבילי זה אוכל ממש איכותי, ולתת את זה במשהו שכל לקוח יכול לשלם לזה. אז אפילו המסעדה הזה, הפסקה, אם מסתכלים על התפריט, אתה מקבל אוכל ברמה גבוהה, שיש שף מאחורה, אבל המחירים ממש פשוטים. כי זה כל הוויז'ן, החלום. גם המסעדה במודיעין שפותחים עכשיו, זה אוכל ששף חשב על כל פריט קטן. אבל עדיין, המחירים, אפשר להשוות את זה לבורגרס בר ממול. אז אוכל ברמה גבוהה, בהישג יד לכל אחד. כן. שימי, מה הלאה? מה החזון שלך? לאן אתה רוצה להגיע? הרי אין לך תקרת זכוכית. לאן? אז יש לנו, בחמש שנים הבאים, אנחנו רוצים לפתוח 30 סניפים של שמיס. זה כאן בארץ, בכל המקומות שאנחנו חושבים רלוונטי. ואז ללכת לחו"ל, אחרי שיש הצלחה כאן בארץ. מה שאני אוהב כאן, בדקה שיש לך סיסטם, זה נותן לעוד אנשים צ'אנס לפרנס בזה. אז אני אוהב לתת, בונים משהו ולתת לאנשים גם להרוויח מזה. עולה חדש. כן.
עברת עליות ירידות, קורונה, עכשיו מלחמה כבר כמעט 10 חודשים. מאיפה אתה מביא את הכוחות והאנרגיה לעשות ולהמשיך? זה 100% אמונה. חייבים להאמין שיש משהו שיהיה אחרי זה, שיהיה יום אחד יותר טוב. אבל נכון להיום, באמצע הקושי, ממש קשה לראות את האור. אפשר לנסות לקבל תשובות מהמדינה, אפשר לנסות יועצים והכל, אבל בסוף יש מישהו אחד שיש התשובות, והוא לא מגלה את התשובות. אז צריכים אמונה. 3, 4, ו...